טועים לי, תורס פיחו, מאלפי. רב שייקה! שולם עליכם. שולם עליכם הרב, מה שלום הרב? ברוך השם, מה שלומכם? ברוך השם. ברוך השם. איך אתם מרגישים? ברוך השם. יופי, טוב לראות אתכם. איך הכולל? אנחנו ברוך השם, בסדר גמור, איפה אתם אוחזים? אנחנו לומדים מסכת תענית. מסכת תענית. ממתי מזכירים גבורות גשמים. יפה, גם אנחנו ממתי מזכירים גבורות גשמים. רבי אליעזר אומר, ביום טוב ראשון שלך. רבי יהושע אומר, מיום טוב אחרון שלך. מתי מזכירים? ממש, זה לימוד מאוד יפה, מזכירים. כן. אתה יודע, זה מזכיר לי, כן. יש איזה אחד, הוא לא מבני ישראל המה. כן. הוא גוי. גוי. קוראים אותו מסי. מסי. אני ראיתי אותו, זה הפלא ופלא. משחק בכדור, הפלא ופלא. יש לו גם מחלוקס. מה זה? זה ביטל תרא. משהו דבר גדול מאוד. זה ביטל תרא. אז איפה היינו? בוא נחזור לענייננו. ממתי מזכירים גבורות גשמים? רבי אליעזר אומר, מיום טוב ראשון שלך. רבי יהושע אומר, יום טוב אחרון שלך, מזכירים ממש יפה, גבורות גשמים. זו סוגיה עמוקה, אתה יודע שאמרנו עכשיו מזכירים לי. כן. מזכירים, זה מזכיר לי, אנחנו הלכנו שבוע, אני הלכתי בסופר עם רעייתי. ואז אני ראיתי סופר בתוך סופר. סופר בתוך סופר. היה שם איזה יהודי עם טלפון חכם, ובתוך הסופר, בתוך הטלפון היה לו סופר. זה ביטל תוירה. והבנתי, הוא אמר לי, קוראים לזה אלי אקספרייס. אלי אקספרייס. זה ביטל תוירה. היה גם תימו, הוא אמר לי שיש לך תימו. ביטל תוירה. מחלוקת בין, סליחה. ביטל תוירה, סליחה, ממש גלשתי. בואו נחזור לענייננו. אז אמרנו, ממתי מזכירים גבורות גשמים? רבי אליעזר אומר, מיום טוב ראשון של חג. רבי יהושע אומר, מיום טוב אחרון של חג. אז זה דבר שהוא, ראיתי שם ברשב"א, דבר נפלא, הוא אומר דבר כזה, שעמוק מני ים. מי ימצאנו? וזה הדבר הזה, הוא